אומרים שהרכב הראשון שרוב הילידים באפריקה ראו בימיהם היה לנדרובר. דאז היה מדובר בלנדרובר דור ראשון, היו הרבה דורות אחרים, מהם יצא לנדרובר דיפנדר, רכב שטח קשוח אמיתי. שימו לב, שטח, לא כביש שטח, שטח אמיתי. הבעיה היא שאותו דיפנדר, כדרכם של הדינוזאורים, נכחד. כעת מגיע דור חדש של דיפנדר, שאמור להיות הרבה יותר מהודר ומפואר, אבל עדיין נשמר את יכולות השטח שיש למותג. האם הוא יכול לעשות את זה? הצטרפו אלינו. אנחנו בגולן, בנחל סמק, מסלול קשה במיוחד. קדימה. אז אמרנו, אנחנו נמצאים ברמת הגולן, ולמסלול הזה קוראים נחל סמק. הוא מתחיל ליד מצפה אופיר, שמשקיף לכינרת, הנוף מדהים, אבל אז נכנסים לשטח. את ה-200 מטרים הראשונים אפשר לעשות עם מכונית משפחתית בכיף, אבל אז מגיעות שלוליות ענקיות, עמוקות. פה ושם גם רובצים בהן חזירי בר. עם רכב כביש שטח שיש לו 4x4 אפשר לעבור את השלוליות אם ממש מתאמצים ואם ממש אוהבים את המוסכניק. אבל כאן כבר מתחילים הסלעים של רמת הגולן. סלעים רעים, סלעים שדופקים אגני שמן ומתעללים בצמיגים. בנקודה הזו אנחנו נאמר שלום לרכבי כביש שטח עם ה-4x4 שלהם ונעבור לרכב שטח אמיתי. כזה שיש לו הילוך כוח, כזה שיודע לזחול. כזה, כמו הדיפנדר החדש. אל תטעו, זה לא דיפנדר ישן. חוץ מהשם, אין כאן דבר במשותף. דיפנדר החדש הוא רכב שמבוסס על שלדה מקוצרת של לנד רובר דיסקאברי. הדיפנדר החדש לא מיועד למי שקנה את הדיפנדר הישן ויצא לשדות. דיפנדר החדש הוא רכב פאר. תא הנוסעים של הדיפנדר החדש הוא אחד המקומות הנעימים ביותר שניתן להשקיף מהם על החמסין של רמת הגולן במזגן מקפיא בשטח. יש כאן שקע חשמל מאחור למכשירים ביתיים, אם תרצו אספרסו, מיקרוגל, קולנוע ביתי. יש כאן מערכת שמע מרשימה מאוד ויש שפע של מצלמות, מערכות בטיחות אקטיביות ולא מעט חיישנים שלמען האמת רק ממתינים למפגש עם איזה סלע גולני שורשי כזה שישלח את הפלסטיק לגן העם. עדן ואת החשבון מהמוסך לבעלים. את כל זה יש כמובן גם ברכבי כביש שטח אחרים, אבל לכאן הם כנראה לא מסוגלים להגיע. הדיפנדר מצויד בכל שמרטף אלקטרוני שמיועד לגרום לכל נהג להיראות גיבור בשטח. מעוניינים לחצות את המים העמוקים של נחל סמק? אין בעיה, רק לבחור מצב מים עם החוגה העגולה. אחר כך יש סלעים, אל דאגה, חוגה, מצב סלעים. לדיפנדר יש מערכת שיודעת כיצד להגביה את המרכב תוך כמה שניות, כדי שהסלעים לא ישאירו מזכרות כואבות על הגחון. תכלס, דיפנדר החדש צוחק על הקילומטרים של המסלול של נחל סמק. הוא עולה לאט לאט לכיוון בית הכנסת העתיק של קורסי כמעט בלי להתאמץ. הבעיה בכל רכב שטח היא העובדה שלא הכל שטח. בסוף השטח ממתין הכביש, במקרה שלנו הרבה כביש. כביש ארוך של רמת הגולן זרוע בשיבושים. כאן מתגלות בדרך כלל נקודות תורפה. אי אפשר לבנות רכב שכובש את הסלעים וגם יודע לגייץ את הכביש. אבל הדיפנדר החדש בהחלט עושה את זה באופן מרשים. המתלים הם מתלי אוויר, והדיפנדר מפגין התנהגות כביש מפתיעה, במיוחד בשביל רכב בכזה גודל וכזה משקל. היינו שמחים דרך אגב למעט יותר כוח מנוע במהירויות גבוהות, וגם להגה שהתכוונן קצת יותר למטה. אבל בשני המקרים, למי שמכיר, מדובר בהרבה יותר ממה שמי שקנה דיפנדר מהדור הקודם אי פעם קיבל. טוב, היום שלנו עם דיפנדר החדש הסתיים, וחשוב לומר, מדובר ברכב מרשים. אנחנו התחלנו בכינרת, עלינו את נחל סמק, שהוא נחל מאוד קשה. לאחר מכן חרשנו את הכבישים של הרמה, ואין ספק שמדובר ברכב יוקרתי שמסוגל לנסוע בשטח קשה. אבל חשוב מאוד לציין שהדיפנדר החדש אינו רכב זול. דיפנדר חדש בגרסה שלנו, שמצויד בשבעה מקומות, עולה 585,000 שקלים עם מנוע דיזל. וזה כמובן לפני אי אלו תוספות. עכשיו נכון, אתם יכולים לקחת את הגרסה הקצרה יותר בזול, אבל אז היא תהיה קצרה. אתם יכולים לקחת גרסה עם חמישה מקומות ב-570,000 שקלים, אבל לא יהיו לה שבעה מקומות. ולמען האמת, ברגע שאנחנו רואים את המחיר הזה, 585,000 שקלים, אנחנו חושבים כמה וכמה פעמים האם באמת הדיפנדר החדש שווה לרכישה במחיר הזה, שהוא הרבה יותר גבוה מהמתחרה הקרוב שלו, הרנגלר של ג'יפ, שאומנם אינו מפואר כמו הדיפנדר, אבל ללא ספק יודע לעשות שטח. המסקנה, דיפנדר באמת מדהים, לא פחות מכך, אבל צריך לפתוח את הארנק מאוד מאוד חזק, וזה לא מתאים לכל אחד. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.